כשאתה מדבר איתי, אתה לא צריך ללבוש שכפ"ץ. אתה צריך להסיר את השכפ"ץ. להתפשט לגמרי. צריך להסיר את השכפ"ץ ולתת לכלים לחדור. הלאה, דבר. תעשה מה שאתה עושה את זה בכל מצב. יפה. נניח. לרוץ ו... אתה יכול להגיד לי, שקט, בבקשה. כן, דבר. איך לבחור נושא למחקר ולהתמקד בו? איך לבחור נושא למחקר ולהתמקד בו? ואיך לשמור על זה. תקשיב, בעיקרון זה לא משנה איזה נושא אתה בוחר, העיקר שתתמקד בו. שאלת המפתח אצלך זה לא איזה נושא לבחור, זה איך להתמקד בו. מה אתה אומר? כי איך לבחור נושא זה בעיה קטנה. זה יש לנו רשימה גדולה, תזרוק קובייה, תבחר נושא. לא, אולי אני מאמין שנושאים מסוימים יותר קל להתקדם. להתקדם איתם. אתה בסוף תמיד מגיע לרמת קושי ואתה עובר לנושא הבא. נכון. ואז אתה זה ואתה עובר חוזר לנושא הקודם. נכון. יפה. אז השאלה זה איך להתמקד. איך להתמקד, נכון, למרות הקושי. לא להיות כזה גרידי ולעבור לנושא ההוא שפתאום יותר מושך אותי כרגע. לא, הוא לא יותר מושך אותך. רק פשוט קשה לך פה. נראה יותר מושך. רק יותר קשה לך פה, זה הכל. קשה לך פה, אין לך כוח להתאמץ. נכון. אוקיי. מה אתה חושב? אתם הבנתם את השאלה? הוא מנסה להתבונן באיזה נושא, ותוך כדי שהוא מתבונן, הוא כל הזמן קופץ מנושא לנושא, מדלג. הוא מנסה לקרוא את הספר בדילוגים, תבין? והוא אף פעם לא מבין מה כתוב, כי הוא תמיד פספס את המשפט. יש פה איתם רגע, כן, הוא מעבד את ה... מה זה מתקדם שצריך להתמקד בנושא אחד? האם זה מחויב? האם זה מחויב? מה אתה חושב? אתה טוען שזה לא מחויב? אז למה שאלת איך להתמקד? כי באופן יחסי, אולי, זאת אומרת, זה לא מחויב באופן מוחלט, אבל אולי... אתה לא מחליט גם משחקי מילים. לא, כי... אתה שאלת שאלה, איך לבחור נושא ואיך להתמקד. קיבלת תשובה, לבחור נושא לא משנה איך, העיקר איך להתמקד. זה הכל. מה זה עכשיו מי אמר שזה מחויב? אל תתמקד, מה אתה רוצה? אתה שאלת. אתה שאלת איך להתמקד, לא שאלת? אני לא בטוח אם זה חשוב להתמקד. אתה שאלת איך להתמקד? גם איך להתמקד, כי אני לא בטוח אבל שזה חשוב. מה? אז מה השאלה? יש לך שאלה חדשה עכשיו. האם זה חשוב להתמקד? כן, האם זה חשוב להתמקד. אוקיי. מה אתה חושב? אני לא יודע. בכלל, אין לך אפילו כיוון. יש יתרונות פה, יש יתרונות חסרונות לכל צד. נכון, יפה, יש לך תשובה בשלוף. אוקיי, תשובה לא מחייבת, יתרונות וחסרונות בכל צד, זו התשובה, כאילו, מי יתווכח איתך? לא, כי גם, כי אם המציאות יש לה הרבה, אם יש הרבה היבטים, אז אפשר לחקור מכיוונים שונים, ואז יכול להיות שצריך דווקא את הפיזור כדי להגיע לזה. מי מחליט מה ההתמקדות? אולי ההתמקדות זה בעצם לנווט בין כולם, זה בעצם ההתמקדות בתהליך הכללי. כן, וגם בסופו של דבר כשחוקרים נושא אחד, אז תמיד גם מגיעים לנושאים אחרים מתוך זה. אולי זה, אולי אני כדי ללמוד את הנושא הזה, אני חוקר נושאים אחרים, אני בכלל מתמקד בנושא הזה, אני רק שנייה רגע הלכתי לברר שם משהו כדי להבין את הנושא הזה בכלל. ואולי זה שאתה קופץ רגל משהו אחר, זה עוזר לך להתמקד. נכון, נכון. אבל אולי זה ביחס למטרה שלך. מה? אולי זה ביחס למטרה שלך. מה ביחס למטרה? התמקדות או אי-התמקדות או התבזרות. כי אם אתה צריך לעשות איזושהי עבודה, עבודת מחקר, ואתה צריך... לא, הוא שאל שאלה מאוד ספציפית. הוא בחיפוש העצמי שלו. כל מפגש במשך, כאילו כל פעם שהוא מדבר, נגיד הוא מדבר 3 דקות, נגיד בממוצע הוא מתמקד ב-20 נושאים שונים. זה ממוצע. הוא מתחיל נושא נגיד פה, נגיד איזה נושא לבחור, מזה כבר הוא עבר לשאלה אחרת איך להתמקד, מזה כבר הוא עבר לנושא אחר של האם בכלל צריך להתמקד, ועכשיו הוא כבר עובר לנושא אחר של יתרונות וחסרונות. הוא לא לוקח דבר אחד עד הסוף דוח. הוא פעם אחת, אני לא רוצה לסבול. פעם אחת, אני רוצה ליהנות. פעם אחת, אני לא רוצה להיות קיים. פעם אחת, אני לא רוצה את המחשבות. כל פעם נושא אחר הוא בוחר. אז הוא רוצה להתמקד. זה מה שהוא שואל בעצם. למרות שהוא יכול להתמקד בקפיצות. נכון. אז מה אתה חושב? תקשיב, בוא נפשט לך את העניין. באופן יחסי לאחרים אולי, באופן יחסי... בוא נפשט לך את העניין, תקשיב. אתה רוצה להתמקד, להתמקד. אתה לא רוצה להתמקד, אל תתמקד. רק דבר אחד, אל תתלונן. מה שאתה רוצה. אתה רוצה לאכול, תאכל, אתה לא רוצה לאכול, אל תאכל. אתה רוצה לשמור על הדיאטה, תשמור. אתה לא רוצה לשמור, אל תשמור. אתה רוצה קבוע ללכת לחדר כושר, תלך. אתה לא רוצה, אל תלך. מה שאתה רוצה, תעשה. אתה רוצה להתמיד במקום עבודה, תתמיד. אתה לא רוצה, אל תתמיד. רק אל תתלונן על המשכורת בסוף החודש, זה הכל. למה לא להתלונן? אם אתה רוצה להתלונן, תתלונן, רק בבקשה תפנה אליו, לא אליו.
אפילו לשמוע אותך מתלונן. אתה רוצה להתלונן? הוא, הנה, הוא אמר, למה להתלונן? תקשיב, הוא בחור רוחני. אתה, כל פעם שיש לך תלונה, אתה מתקשר, אתה על הטלפון, תלונן. יש לו מה להתלונן. אני אומר, אליי אל תתלונן. אני אומר, תני מר, דע את ההשלכות של הדבר. זה הכל. אבל כל, גם להתמקדות וגם להתמקדות. מה אמרתי? אני שיניתי לך את הפוקוס. כן. תתמקד. תקשיב. זה לא משנה מה אתה עושה. מה שאתה רוצה תעשה. רק תיקח אחריות. ואם לא בא לך לקחת אחריות, את התלונות לשם, לא אליי. מה שאתה רוצה, רק לא אליי. אבל כשאתה לקחת אחריות, אתה אומר כאילו שיש איזה השלכות שליליות. אין השלכות שליליות. אני טוען... אני רוצה להגיד משהו לגבי. שאתה מרוצה מהמציאות, מה אתה רוצה להגיד? הוא לדוגמה, לדוגמה לקחת אחריות. בוא תתחיל מהאני חושב שהוא. אני חושב, סליחה, אני מה ששמעת. למה סליחה? למה סליחה? מה, אסור. זה חשוב. כן, זה חשוב. זה פעם שנייה חוזרים לזה. מה, זה סליחה? אני רואה פעמיים. למרות שעכשיו הסליחה הייתה במקום. אבל אתה עדיין צריך לדעת למה אמרת אותה. מה, אתה אינסטנקטיבית אומר סליחה? כן. זה כבר אין משמעות לסליחה. נכון. לא יודעת את גבוה. אז סליחה, אתה אומר. סליחה, לא תומטית יצא לי. זה לא משהו... זה עוד יותר גבוה. טוב, חברים, בסדר. זה סוג של הגנה שאתה... לא, יכול להיות. יכול להיות שזה כבר תהליך שהוא כבר אוטומטי. בוא נדבר על זה. אחרי זה נסתייע. אפשר בבקשה לדבר על זה אחר כך. מה רצית להגיד כלפיו? הוא אומר בכל דבר יש יתרון וחיסרון. תמשיך. זה טוב, זה טוב. לא, כאילו... אני יצאתי מריכוז. הוא לא מרוכז, אין לו מושג מה הוא רוצה, ואז הוא אומר, רוצה לדעתי מהריכוז. לא, רגע, ראיתי, לקחתי אחורה. כי אתה לא ממוקד. נכון. יפה. קח אחריות, רק אחריות. ראיתי, עכשיו לקחתי. טוב, בוא נמשיך. לא, לא, בקיד. נו. יצאתי בפוקוס. לא יצאת בפוקוס, אתה לא היית בפוקוס מהתחלה. זה גם נכון. היית בפוקוס, היית יודע בדיוק מה אתה רוצה, שאתה רעב. ויש שריפה בבית, מישהו שואל אותך מה השעה, אתה זוכר בפוקוס, אתה צריך לברוח. אה, אחרי יציתי מהפוקוס, אני לא זוכר מה עשיתי. מה, אם אתה ממוקד, אתה יודע לפה אתה צריך להגיע, דע מה אם באת. נגיד בבוקר, אתה נגיד נוסע לעבודה, ובדרך נגיד הייתה איזה, נגיד היה משהו, הייתה תקלה בכביש, ואת כל המכונות הפנו ימינה. אז הבן אדם לא הגיע לעבודה, אמרו לו, למה לא הגיע לעבודה? אמרתי, מה שכחתי לאיפה אני צריך להגיע, הוצאתי מפוקוס, אמרו לפנות ימינה. כשאתה יודע לאיפה אתה צריך להגיע, אתה מגיע גם אם בטעות תיסע הפוך, אתה יודע, אתה תמיד חוזר למקום הנכון. זה לא כשאתה יודע, זה משהו שאתה רוצה לעשות הוא חשוב מאוד, בשבילך, בשבילי, אני אזכור אותו, הוא לא מעניין אותי. נכון. הוא נעלם. אז זה מה שאומר, אין דבר כזה הוציא אותך מפוקוס, אם היה לך בדיוק מה רצית, אין פוקוס. נזכרתי. כן. כשאתה אמרת... דוגמא לכל דבר יש חיסרון ביתרון. כשאתה מתלונן, אתה בא מהמקום הזה? שאתה מתלונן בחיסרונות? כן. לא, לא. אז אם אתה לא בא, אז... טוב, בוא נתקדם. אתה לא מחובר, אתה תלונן. טוב, בוא נתקדם. מה אתה רוצה? מה הסיפור? מה הסיפור? אני רוצה לדעת מה הכיוון הנכון בשבילי. התפזרות או... אתה צריך ללכת לסוף התהליך. בסוף התהליך, בוא נסתפק בזה שלא תתלונן. יש שניים, אתה יכול להגיד בסוף התהליך זה שאני יהנה בחיים, אתה יכול להגיד עזוב, ליהנות זה דבר גדול, בוא נסתפק בזה שאני לא אתלונן יותר מדי. אוקיי, רצוי בכלל. אוקיי, לך לשם, זה המטרה, המטרה היא לא להתלונן. זה לא לסבול מבחינתי. לא לסבול, לא, מטרה מכובדת, לא? כן. יופי, אל תסבול. אוקיי. זהו, עכשיו מה שאתה רוצה, אתה רוצה להתמקד, להתמקד, אתה לא רוצה להתמקד, אל תתמקד. אם אתה חווה שההתמקדות מקדמת אותך לסבל, מה אתה חושב? איך אתה חושב שההתמקדות משפיעה על הסבל שלך? מה המטרה הכללית שלך בכלל? לא לסבול? זאת המטרה? להניח. עכשיו, אתה חושב שההתמקדות משרתת את הסבל? לא, לא לסבול תמיד, זאת אומרת... מה שאתה רוצה? יש לך מטרה? יש לך מטרה? יש לך מטרה? כן, להפסיק את הסבל. עכשיו, האם אתה חושב שההתמקדות, או החוסר ההתמקדות, או ההתמקדות החלקית, מקדמת אותך למטרה הזאת? אם אתה לא יודע, ידעתי שתברך לא יודע. אם אתה לא יודע, ואז בתחילתי כבר את התשובה שלה לא יודע. אמרתי, טוב, בוא נראה, מן שמאל הוא יגיד לי שהוא לא יודע, כי למה לקחת אחריות? כי למה לקחת אחריות? אם הוא יגיד כן, כן, אני לא יודע, אז הוא אומר, טוב, בוא נגיד לא יודע, נראה מה יקרה.
לא, אוקיי, אם אתה לא יודע... צריך לחקור נושא אחד ולחקור אותו עד הסוף. לא, נכון. לא? אני אומר שאתה צריך לא לסבול. בדרך גם? לא, לא. אתה צריך לסבול כמה שפחות. תראה, אני אומר שאתה לא צריך כלום. אתה אומר, תראה, אני לא אומר כלום. עכשיו, אתה אומר שאתה לא רוצה לסבול. עכשיו, אני מניח שאם אתה לא רוצה לסבול, הפירוש של זה שאתה גם רוצה לסבול כמה שפחות. לא, זה לא אומר. אני רוצה לעשות את מה שצריך כדי לסיים את התהליך ולהגיע למצב שאין נושא. יפה, ואם אתה יכול לסיים... אני מבין, אבל אם כן נדרך לסיים את התהליך בעוד שנה, ותראה נדרך לסיים את התהליך בעוד שלושה ימים, מה אתה מעדיף? שלושה. יפה, זה מחויב, כי אם אני רוצה לסיים... אני אנסר את היד שלי, אני לא אעשה את זה תוך שלושה ימים. למה לא? זה לא כיף. כי אני לא רוצה את זה. אני לא מוכן. אם אתה יודע שזה משיג לך את המטרה הכללית בשלושה, אם אתה יודע שזה משיג לך את המטרה הכללית, אם אני יכול נגיד לנסר את היד בתוך שלושה ימים או להמשיך את החקירה בתוך שנה, הגוף הזה הולכים לזרוק אותו לפח בעוד כמה שנים, מה אתה כל כך לחוץ עליו? מה יש לך איתו? מה אתה חושב אתה לנצח הולך להישאר בגוף הזה? מה נסגר איתך? יש פעולות מסוימות שקשה לי לעשות למען זה, שקשה לי לסבול. אבל אמרו לך שאתה משיג את המטרה הסופית בסוף. אז אמרו לו, אז מה, אז בשביל זה נעשה את היד? לא, אבל הוא אמר שגם אם הוא יודע, הוא לא מוכן. אם הוא יהיה בטוח. אמר, גם אם אני... אולי. למה אולי? מה זה אולי? אתה לעשות. אתה צריך לחשוב על זה. מה? אתה לעשות את התהליך. לא חשבתי על זה יותר מכן. תקשיב, תקשיב, אני חושב שעוד לא חשבת אם אתה רוצה להגיע לסוף. מה זאת אומרת? אם זה כל מה שאתה רוצה, אז אם אתה בטוח שזה קורה, אתה חותם, סגור, סגור. קורה, סוגר עכשיו עסקה. מה אתה מסתבך? כן, זה רצון. כשאתה עכשיו רוצה באמת משהו, חותם, לא שואל ש... עכשיו אתה תופס אותו באוויר, אתה תוך איזשהו מרחף באוויר, אתה תופס אותו. אתה לא מחכה עד שהוא יהיה נוח לרצפה, אתה מזנק באוויר, תופס. אבל הוא הלך למקום שזה כואב מאוד מבחינתו, כאילו. אבל הוא יודע, אז מה? אבל הוא יודע שהוא מקבל... אם הוא מנחל את היד, הוא היה אומר, אם הייתי בשלושה ימים מקבל $1,000,000 במקום בעוד שנה, אז לא הייתה לו בעיה לתת הקפיצה הזאת. מבחינתו, התהליך שהוא הולך, הוא הולך לאיזה סוג של סבל, ככה אני מבין. אז מה? אבל הוא יודע שזה הולך לסיים את כל הסבל. אבל אני אחר. שאתה לא צריך לנסר את זה. בסדר? אני אחר. זה לא המסיע עכשיו. מה שאתה רוצה, לא כולל לנסר את היד. בסדר? סגרנו. רק את הציפורת. עכשיו הנושא הוא אחר. בסדר, בסדר. גם אצבע אתה לא מוכן? לא, אצבע אני מוכן. שתי אצבעות? שתי אצבעות? שתי אצבעות מצידון. מחירים, אה? איזה עוד שלושה ימים אני מוכן. שלוש אצבעות. אנחנו בודקים. רגע, בשלוש אצבעות אתה גם מוכן? אם אומרים לך, אם אומרים לך, לוקחים לך שלוש אצבעות? מה שאתה רוצה. אתה יכול. דפק וויסקי. אתה יכול, אתה יכול. אז אתה לוקח שלוש אצבעות, גם שלוש אצבעות כולל? אני צריך לחשוב על זה, אני לא יכול. למה לחשוב על זה? מה אכפת? בשביל עוד אצבע. שתי אצבעות אתה מוכן. בשביל שלוש אצבעות, בשביל אצבע אחת, אתה עכשיו צריך להחליט. מה אתה מסתבך? הגוף שלו חשוב לו, מה לא מובן פה? אבל הוא אמר שמשהו חשוב יותר. זה נראה שלא, מבינים שלו ברוב לכל. זה לא שהגוף חשוב לי, זה הפחד מהסבל הגדול שיהיה עד לנו. אז אתה תסבור שלושה ימים, מה אכפת לך? שלושה ימים נסבור מסיים, מה אכפת לך? כאב פיזי, נכון. טוב, בוא נתקדם, הנושא היה אחר, הנושא היה כזה דבר. אתה רוצה לא לסבול, נכון? עכשיו, ההתמקדות שלך, אתה חושב שהיא מקדמת אותך? אומר, אמרת שאתה לא יודע. אני לא יודע. אז זה באמת לא משנה מה אתה עושה. אני לא חושב על זה משהו אחר. אז זה באמת לא משנה. לפעמים יש לי אמון בך, נגיד, שאתה אומר שצריך לקחת נושא עד הסוף. לא, אני חוזר בי, אני חוזר בי. אוקיי. אתה צריך להיות נאמן לעצמך. כן. אתה יצרת לעצמך מטרה שאומרת שאתה רוצה להפסיק את הסבל, להפסיק אותו. כן, אבל אני גם עיוור בדרך. רגע. אוקיי. אתה גם חירש. אתה נמצא מה אני רוצה להגיד. כן. אתה הצבת מטרה שאתה רוצה להפסיק לסבול, נכון? יפה. עכשיו, אתה מתלבט לגבי דבר מסוים, אם לעשות אותו או לא לעשות אותו. תשובה, תהיה נאמן לעצמך. תבדוק האם אתה חושב שזה מקדם את המטרה הסופית, או מרחיק, או לא משנה. אם אתה חושב שזה מקדם, אז תעשה. אתה חושב שזה מרחיק, אל תעשה. אתה חושב שזה לא משנה, אז אתה לא יודע. תשאיר את זה, תעשה מה שנוח לך יותר, אני יודע, מה שאתה חושב. זה הכל. ואם הוא מגלה שכל המחשבות שלו עד היום הובילו אותו למקום לא נכון, אז למה שהוא יהיה נאמן לעצמו עם המחשבות שלו נכון? למה לסמוך על עצמי ולא עליך? כאילו אני דמות ואתה דמות?
למה לסמוך דווקא על הדמות הזאת? אתה מעדיף לסמוך עליי? מה שאתה רוצה, מקובל. מוכן לקחת אחריות, אתה מוכן? אתה סומך עליי? למה להעדיף את הדמות הזאת על הדמות הזאת? אני חושב ש... אני אישית חושב שבאמת גם אני לא מבין למה אתה מעדיף את הדמות הזאת על הדמות הזאת. אני חושב, תסמוך על הדמות הזאת, וסגרנו את העניין. זה גם מה שאני כל הזמן מנסה להבין. מה יש לך בדמות הזאת? מה ננעלת? זה גם אני מנסה להבין. אתה אומר שאתה מעדיף את הדמות הזאת. מה זה לסמוך על עצמך? אמרת משהו, אז תסמיך. לא לסמוך, נאמן לעצמך. אוקיי. אני אומר, תקשיב. אבל הוכחת לו שנאמן לעצמך זה לא טוב. למי הוכחת? לך? מתי? עכשיו? תקשיב, הוכחת לי, אבל אני לא מספיק שלכם להבין את ההוכחה. אז אני אחזור עליה? לא. אחר כך בנפרד, מה שאתה רוצה תוכיח. אתה אומר משהו שהוא... זה מציק לך? זה מציק לך? חזק? תודה. לא מציק לך? בסדר, אוקיי, אם אתה לא מציק לך, זה לא מציק. תמשיך. מה זה להיות נאמן לעצמי? אני מנסה לשנות לך את הפוקוס. אתה שואל שאלות איך לבחור במה להתמקד, איך לבחור נושא ואיך להתמקד בו. אני מנסה להביא לך את הפוקוס. זה לא משנה, תבחר, לא תבחר, כן תבחר, תתמקד, לא תתמקד, זה לא משנה. מה זה משנה זה בסוף השורה התחתונה. יש לך בסוף שורה התחתונה? זה אתה בסוף צריך לבצע את הסוף. לא משנה איך תגיע לשם, תגיע לשם משם, משם, מפה, כולל, לא, לא משנה. בסוף, X. אתה צריך להתמקד במה אני רוצה להשיג בסוף, לברר, מה זאת אומרת להתמקד, לברר שלך ברור מה בדיוק אני רוצה, באיזה עלויות, באיזה תנאים, ואחר כך לראות ביום יום כל פעולה, מקדם, לא מקדם. לא יודע, לא נוגע. אבל מה זה יודע? הכל לא מחויב. כל מחשבה שלי. אם הגעת למצב ששום דבר שאתה עושה לא מחויב, אז באמת תשאר במצב איכשהו, תן לדברים לקרות בעצמם. זה הכל. עוד פעם, אתה גם עכשיו שיקרת. אם מישהו מרביץ לך, היית בורח? כן. כי אתה אומר, אני לא רוצה לסבול. אבל לפני שנייה אמרת שזה לא מחויב. ששום דבר הוא לא מחויב. אתה אומר, שום דבר אני לא יודע אם הוא יצר סבל או נעמת. אני לא יודע שום דבר. למה אתה סובל? כן, כי אם באמת אתה לא יודע אם זה סבל או נעמת, אז גם לא היית סובל בכלל. אני לא רוצה לסבול, זה לא מחויב. כי אני לא יודע מה זה סבל, אני לא יודע מה זה אני. אתה באמת לא יודע. לא באמת. אני לא באמת יודע מה זה סבל ואני... אתה לא באמת יודע, אבל אתה באמת לא יודע. לא. מה? תבין את הבדל? יש, אני לא באמת יודע. אבל יש, אני באמת לא יודע. מה ההבדל? יש בן אדם אומר, תראה, אני לא באמת יודע. כאילו אני יודע חלקית. יש בן אדם שאומר, אני לא יודע. אני אומר, מה, אתה באמת לא יודע? מה, אתה לא יודע כלום? אתה יודע חלקית. לא, זה לא אותו דבר, הוא יודע חלקית. גם הלא יודע הוא יודע חלקית, הוא מתכוון. גם הלא יודע הוא חלקית. הוא אומר, אני לא יודע. הוא התכוון להסיר אחריות, לא יודע כלום. אמרתי, מה, אתה באמת לא יודע? זה לא. טוב, מה אתה מבין? תן סיכום. תגיד לי, מה השאלה המרכזית, על סמך הזיכרון שלך, מה השאלה המרכזית שאני שואל אותך? תמיד שני משפטים אחרי שאתה מתחיל את הרעיון. תמיד כשאתה מתחיל לשאול שאלות... מה אתה רוצה? יפה. בדיוק. בדיוק, כן, לפחות מישהו זוכר במקומך. כן, אוקיי. את השאלה הזאת תפמפם לעצמך בראש. אוקיי. מה אני רוצה? זהו, שם תתמקד. הנה, עכשיו גם בחרתי לך מה עושה, וגם בחרתי לך במה להתמקד. זהו, זה. לא מעניין אותי סבל, לא סבל, כן סבל. מי אני, מה אני, איך אני, רצון, גוף, מחשבה, תודעה, לא מעניין. מה אני רוצה? מה? מה הסיפור? מה אני רוצה בכלל? וכל פעם שקופץ לך לראש, כל פעם שקופץ לך לראש, מה זאת אומרת? אני לא רוצה לסבול, לא רוצה לסבול. מה אתה רוצה? מה יש לך? למה אתה לא רוצה לסבול? מה אתה רוצה? מה הדבר שמעניין? מה אתה באמת רוצה? מה הרצון הפנימי שהוא זה שיוצר את כל הרצון? מה הבנת? שאתה מציע לי להתמקד במה אני רוצה. מה זה אומר? זה אומר שאני צריך לחקור לשרשו של העניין. לא להפסיק באמצע כשאני אומר שאני לא רוצה לסבול, לא, הנה כבר עשיתי איתך. כן, שאלת מה זה אומר. לא משנה איזה מחשבה קופץ אותך לראש. כן. מי אני, למה אני, האם אני, האם הוא, אולי אנחנו. לא משנה. מה אני לא רוצה את הגוף, אני כן רוצה את הגוף, אני לא מעניין. מה אני רוצה?
וכל פעם שקופץ לך, מה זאת אומרת מה אני רוצה? אני רוצה לאכול צהריים. מה אתה רוצה? מה, מה, מה יש לך בארוחת צהריים הזאת? מה היא עשתה לך? מה, מה אתה מתלונן כל הזמן? כל הזמן לא טוב לי, יש לי... מתחים בשרירים. מתח בשרירים. מה יש לך? מה אתה רוצה? תגיד לי, מה מפריע לך? מה אתה מתלונן כל הזמן? זה השאלה. הבנת? כן. מה הבנת? חשבתי שאתה מציע להתמקד במה אני רוצה, ולא להסתפק סתם בתשובות, אלא לחקור ולהבין מה אני באמת רוצה. נניח. אני לא אמרתי שאתה... איזה מילה הוסיף? באמת? לא. אתה, כשחזרת אחריי, אמרת לחקור, לא, לחקור ולהבין. אני לא יצאתי לך להבין, יצאתי לך לחקור. אני ברצף, לא אמרתי לך, תבין. אמרתי לך, תחקור. זה שונה. לא, זה שונה. אתה מבין שאתה עושה לחקור. לא, כי אני לא חושב שהוא יכול להבין. אני לא חושב שיש מה להבין. אני חושב שהשאלה הזאת, אם תהיה מספיק חזקה, יצא ממך את החיפוש. השאלה היא כשעצמה. אם תשאל מספיק חזק מה אני רוצה, או מה, מה אני רוצה? מה אני רוצה בכלל? מה יש לי? למה אני לא מוציא? אני לא מרוצה מה שקורה. מה אני רוצה? אם תשאל את זה מספיק חזק, זהו. לא צריך להבין שום דבר נוסף. גם למה אני רוצה? לא, השאלה למה אני רוצה זה בעצם להבין מה אני רוצה. מה אני רוצה? מה אני רוצה? אני בסך הכל רוצה הערה רוחנית, לראות את אלוהים. למה אני רוצה את זה? זה בעצם לשאול מה אני באמת רוצה. כאילו, לשאול למה אני רוצה, זה בעצם לשאול מה אני באמת רוצה. זה אותו דבר. מה אתה רוצה? אני יכול להגיד לך מה אני רוצה. אני רוצה לצאת להפסקה. היית, יש לו רוח הקודש, נכון? אני מנה אותו לנביא.